צ'וצ'י, מה את עושה, ממי? את נוהגת? כן. כיף לך? כן. לאן אנחנו נוסעים? יואל ואורטל. אנחנו נוסעים ליואל ואורטל? בואי, נוסעים. להיכנס? כן, ניכנס. למה את רוצה לנסוע ליואל ואורטל? בא לי ניסוע. בא לך ללכת אליהם? כן. תותי, תיזהרי, את תשברי לי את זה. ממה? לא חזק, אריה, לאט לאט. תראי את זה. מה יש כאן? תסתכלי עליי רגע. את מתכוונת לזה? כן. זה פנס. כנס. אמא. מה, ממי? ולהדליק לי את זה. להדליק לך? אבל נראה לי שזה לא עובד. ממה? בואי תביא לי לנסות. איך המוזיקה טובה? כן. אין לו בטריה, ממי. אין לנו. את יכולה להכניס אותו פה. תכניסי פה למצית. חזק. הנה. הנה, עכשיו יהיה לו עוד מעט בטריה ונוכל להדליק אותו. תותי, לאט לאט, לא חזק, יפה שלי. כי זה שובר לי את האוטו. בא לי רק את זה. את התיק. בא לי את התיק. את התיק שלך? כן. למה את צריכה אותו? כאן. את רוצה לשים אותו עלייך? כן. כאן. מה את לוקחת? כלום. את לוקחת את זה לבפנים? כן. זה השיר מאוד יפה של ארז לב-ארי שנקרא... יאללה, ממי, נלך הביתה, יפה שלי? רגע, שווה אני כאילו עד 8 דקות נוהגת. אחרי... יאללה, תנהגי עוד קצת ונלך. סוף שבוע רגוע. תגידי ביי. מוזיקה יפה תגידי ביי למצלמה, ממי. של... בואי מאמה, חן זאת ביי. ביי, ממי. קונים